זה פשוט פתח לי את העולם מחדש. כל הגישה, כל המחשבה, הכל השתנה לטובה. כבר מהתרגול הראשון הרגשתי שזה הדבר שהכי מתאים בשבילי, הדבר שהכי טוב עבורי. מדובר בשיטה שנקראת פלון דאפה או פלון גונג. זו שיטה שמגיעה מסין, יצאה לציבור, הוצגה לציבור בתחילת שנות ה-90, מאסטר של השיטה יצא לציבור והחל ללמד את השיטה ברחבי סין. השיטה מדברת על שני חלקים עיקריים. החלק הגדול הוא הטיפוח. אתה נדרש להתאים את עצמך או לנסות להתאים את עצמך לתכונות אמת, חמלה, סובלנות. החלק השני של השיטה זה התרגול. מדובר ב5 תרגילים מאוד פשוטים של תנועה איטית ותרגיל מדיטציה. ההבנה שלי מהעניין היא שהגוף והנפש הם אותו דבר. כשאתה עובד על הנפש שלך ומשפר אותה, התרגול הוא מה שמתרגם את השיפור הזה לגוף שלך. ולכן ההשפעה של התרגול היא השפעה מדהימה מבחינה בריאותית. בחיי יום-יום אני עושה את התרגילים וזה נותן לי המון אנרגיה, ולפעמים יוצא לי לעבוד הרבה, ואם אני עושה תרגילים אז זה נותן לי כוח לכל היום. התנועות הן כל כך פשוטות, כלילות, איטיות, עם מוזיקה נעימה שאפשר לעשות בפארק, בכל מקום, באיזה שעה שרוצים. אבל העוצמה שלה, למרות הכלילות והפשטות, היא מאוד חזקה, פשוט מנקה את כל הגוף. ואני מרגישה מאוד טוב אחרי התרגילים. השיטה הזו הוצגה בסין בתחילת שנות ה-90 לציבור, והפכה להיות נפוצה מאוד מאוד מהר. תוך 7 שנים מזמן הפצתה בסין, לפי מה שהמשטר שם בדק וגילה, היו בין 70 ל-100 מיליון אנשים בסין לבדה שתרגלו בשיטה, של מספרים מאוד מאוד גדולים, אפילו בקנה המידה של סין. לשיטה אין דמי מנוי או אין דמי חבר, אתה לא נרשם בשום מקום, אתה לא חלק מאיזשהו ארגון. זה עניין שלך, אתה יכול לקרוא את הספר שנמצא על האינטרנט בחינם, ולנסות להתאים את עצמך לתכונות האלה, וזה עניינך, מה תעשה עם זה וכמה תיישם את זה בחיים שלך. ולמרות זאת, המשטר בסין, כשגילה שישנם כל כך הרבה אנשים שמתרגלים, ראה בשיטה איום, והוציא אותה מהחוק. ומאז שנת 99, יולי שנת 99 ועד להרגע, מתרגלי השיטה בסין נרדפים בצורה מאוד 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 אכזרית. אנחנו יודעים גם מדוחות של ארגוני זכויות אדם וממשלות שונות וגם מעדויות שהצליחו לצאת מסין, אנחנו יודעים על עינויים, אנחנו יודעים על אונס, ואנחנו יודעים על רצח, אנחנו יודעים על דברים איומים ונוראים, עד כדי אפילו רצח של מתרגלים לצורכי סחר באיברים. והרבה אנשים כמוני ברחבי העולם פועלים בשביל לחשוף את הרדיפה ולחשוף את השקרים ולנסות להביא את הרדיפה הזו לסיום. מדובר בסיפור מדהים של מאמץ חוצה גבולות וחוצה לאומים של אנשים, מיליוני בני אדם, מכל השכבות בחברה, מכל מיני מוצאים אתניים, שהם מנסים מיוזמתם להפוך להיות טובים יותר, אנוכיים פחות, נאמנים לאותם ערכים ששומרים על משפחות ביחד, ששומרים על קהילות ביחד, והופכים מיוזמתם להיות אנוכיים פחות ואלטרואיסטים יותר. אני משתדלת לשנות את עצמי לפי אמת, חמלה, סובלנות. כשדברים קורים לי בעבודה, בבית, יש קונפליקט, אז לא מאשימים באופן אוטומטי אחרים, מה שבדרך כלל נוח לעשות. פשוט מנסים להסתכל פנימה ולהבין למה זה קורה לי, מה גרם אצלי לקרות למקרה הזה. טיפוח בפלון דאפה מתבטא גם בעבודה שלי היומיומית. כשהייתי ניגש פגישת מחירה עם לקוח, אז הרבה פעמים היו לי כל מיני פחדים לפני הפגישה. ולאט לאט בטיפוח בפלון דאפה הייתי מצליח לזהות את כל הפחדים האלה אצלי, בתוכי, ולעבוד עליהם. אם זה להיות רגוע יותר מול לקוח, איך שאני מדבר, להיות מודע יותר לדיבור שלי. זה איזשהו סוויץ' במחשבה שעשיתי עם עצמי, והדברים האלה בסופו של דבר מקדמים את המחירה, מקדמים את כל התהליך מול הלקוח. גם היחסים נהיים טובים יותר. זה כל כך טוב כשאתה מצליח באמת לסלק איזשהו פחד או להתמודד עם כעס על מישהו או קנאה, אבל להתמודד באמת, לא בזה שאתה מדחיק את זה, אלא בזה שאתה מתמודד עם זה. זה דבר חדש שהיה חדש לי לגמרי. אם לפני הייתי מדחיקה את כל הפחדים שלי והכעסים שלי והמחשבות הרעות שלי, אז עכשיו אני באמת
מתמודדת איתם, שזה נפלא. אחד מהתוצרים הראשונים שאני חוויתי כשהתחלתי לתרגל היה הרמוניה. המון קונפליקטים שליוו את החיים שלי בכל מיני שלבים ובכל מיני מצבים פשוט נפטרו. דווקא מזה שלקחתי פתאום את הצד היותר סובלני. דווקא מזה שפתאום התחלתי לזהות את הקושי של האדם שעומד מולי ולא להתרכז ברווח ובהפסד שלי. זה ייצר לי המון מצבים הרמוניים. מול הוריי, במשפחה שלי, מול אשתי, במקום העבודה שלי, ברחוב. והחלק היפה היה שזה הופיע כתופעת לוואי, כאיזה מין תוצר ולא כמטרה. המטרה היא לנסות ולשפר את עצמך, הדבר היחיד שעליו אתה אמור לשלוט, והתוצאה של זה היא שכל הסביבה שלך פורחת, היא מתחילה להרוויח ולהפיק המון תועלות. ברמה האנושית, בגלל שאתה כל הזמן בודק את עצמך מול הערכים האלה, זה מוציא מהאדם את הדברים הכי נפלאים. פתאום אתה נהיה אדיב יותר, פתאום אתה נהיה סובלני יותר. אתה מגיע הרבה פחות למצבים שבהם אתה מתחרט על מה שאמרת או שעשית. אתה מאוד שלם עם האופן שבו אתה מתנהל, וככל שזה הולך ונבנה יותר ויותר, גם ההבנות שלך על הדברים שקורים לך בחיים ועל הדברים שאתה נתקל בהם, הופכות להיות עמוקות יותר, הופכות להיות יציבות יותר. וזה נהיה מין חלום לתוך עולם שהוא מסתורי, והוא אינסופי, והוא נותן לך נגיעות של דברים שהם נשגבים. וזה משהו נפלא, שהייתי מאחל לכל אדם שיהיה לו בחייו.